מה קורה חברים? כאן ספייסמן, היוטיובר החדש בישראל. אז בואו נספר לכם קצת על עצמי. בן 20, מדרום הארץ, יזם ביזמותו, בזמני הפנוי, וגמר בזמני החופשי. אז אני באתי להקים פה ערוץ שעוד לא ראיתם, עוד לא חוויתם ועוד לא שמעתם. ערוץ סקירה, אני סוקר לכם משחקים, אני מאמין שיש כאלה כבר, אבל לא ברמה שאני הולך לעשות את זה. אני הולך לעשות את זה ברמה הכי גבוהה, ברמה הכי טובה, ולהביא משהו שכבר אין ביוטיוב. אז אני פה בשבילכם, ואתם פה בשבילי, ואני הולך לסקר לכם משחקים הכי מעניינים, הכי חמים ברשת, והכי טובים שאני קונה, אתם רואים וצופים, חברים. אז אני, ספייסמן, מקווה שתשימו לייק, שימו סאב ותאהבו, כי הערוץ הזה הולך להיות אחד מהערוצים הכי גדולים בארץ, ואני הולך להיות היוטיובר הכי גדול בעולם. ואני אוהב אתכם, ותהנו, וזה הולך להיות ערוץ לפנים, ושימו לייק וסאב, חברים, כי זה הולך להיות מהערוצים הגדולים בארץ. יאללה חברים, היה נעים להכיר.